תקיפה אמריקנית בסוריה. איך תראה התנגשות, האם צפויה התנגשות ישירה בין רוסיה לארצות הברית? זה מעניין, כי מצד אחד מפלס הרטוריקה אלימה כמעט בין רוסיה לארצות הברית עולה לגבהים שלא הכרנו מאז המלחמה הקרה. מצד שני, בשטח אנחנו רואים אפילו פעולה הפוכה. קודם כל, תכף נראה תמונות, ספינות רוסיות בבסיס הימי, החיל הים הרוסי בטרטוס. הנה, אנחנו רואים אותם, זה מקומן הקבוע בדרך כלל. ובשעות האחרונות, ממש בשעה וחצי האחרונות, הן מתפנות משם. סיפור הכיסוי, ואולי לא הכיסוי, זה תרגיל. הנה, אנחנו רואים את אותם מעגנים ריקים ונטושים מאותן ספינות. אבל אולי זה מקדם הגנה, אם תרצי, של הרוסים, שלא רוצים את החיכוך הזה. במקביל בשעה...